אחד הדברים שיאפיינו מרכיבים חידושים מרחיקי לכת כמו ארבעת המרכיבים האלה שדיברנו עליהם, זה העובדה שעליהם בעצמם התנהל דיון. עולה דמות חדשה, אידיאל טיפוס חדש שנקרא תלמיד חכם. כמו שאמרנו, הוא במובן מסוים גם מונגד לנביא, מולגד לכהן. חלק ממה שהתרבות תעשה, חלק ממה שהיצירה הזאת, הגדולה הזאת תעשה, היא תתעמת על השאלה מה המשמעות של האידיאל הזה. איך אנחנו מבינים תלמוד תורה כערך? איך למשל עומד הערך הזה של תלמוד תורה מול חובות אחרות, מול מצוות אחרות, מול חיי המעשה? מהו בית המדרש? ואני רוצה להקדיש את הדברים הבאים לרפלקסיה שעושים החכמים על המרכיבים המרכזיים של העולם שלהם. ואני אתמקד בוויכוח או עימות מאוד עמוק שיש ביניהם על השאלה מהו תלמיד חכם ומה התפקיד, המשמעות של תלמוד תורה. זאת שאלה אחת. וממילא גם איך אנחנו מבינים את בית המדרש כזירה, כמרחב שבו תלמידי חכמים יושבים ולומדים ועוסקים בתורה. והעניין השני הוא ההבנה שלהם של תופעת המחלוקת. החכמים לדורותיהם, המחלוקת נקבעת כבר בראשית המסורת שלהם, כאופן העברה של המסורות שלהם. הם עצמם גם עושים רפלקסיה על שאלת המחלוקת עצמה והמשמעות שלה. ואנחנו נקדיש את הדברים לסוג ההתבוננות והוויכוח שיש לחכמים על המרכיבים האלה עצמם. אני רוצה להתחיל בשאלה של מי הוא תלמיד חכם ומהו תלמוד תורה. כשמסתכלים בספרות, אנחנו רואים מתח שראשיתו כבר בספרות התנאים, דהיינו בעולם התנאים אלו החכמים שקשורים לספרות המשנה, שהם פועלים עד לעריכת המשנה, עד לחתימת המשנה. וביניהם יש עימות מאוד עמוק סביב השאלה הזאת של מהו תלמיד חכם ומהו תפקידו בעולם. והעימותים האלה הם קשורים בעולמו ובתפיסתו של רבי שמעון בן בר יוחאי וחכמים אחרים. ואני רוצה לקרוא טקסט מחיבור שהזכרנו אותו קודם, המכילתא דרבי ישמעאל. המכילתא, כמו שאמרנו, הוא פירוש של החכמים למקרא, לספר שמות. יש לנו מכילתא שבאה מבית המדרש של רבי ישמעאל, דבי רבי ישמעאל. והחכמים עוסקים במן. מה שאנחנו יודעים, פרשת המן, בני ישראל הולכים במדבר, אין להם לחם לאכול, יורד מן דבר יום ביומו, יורד מן כל יום. יש איסור אגב לאסוף מהיום כמות גדולה מדי שתספיק גם לימים הבאים. אנחנו מקבלים את מנת היום ליום עצמו. וכל יום מתרחש הנס הזה והמן יורד מן השמיים בתקופת המדבר ומזין את בני ישראל. והחכמים עוסקים בעניין הזה של נתינת המן בכל יום. וזאת מדרש טיפוסי, אופייני לספרות המדרש, אבל הוא, כשמעיינים בו, הוא מגלם תפיסות שונות ועמוקות על משמעותו ודרכו של התלמיד חכם. דבר יום ביומו. רבי יהושע אומר, כדי שילקוט אדם מהיום למחר, כאין מערב שבת לשבת. כן? רבי יהושע דורש את זה ואומר, מה הכוונה דבר יום ביומו? מהיום למחר. היום אתה לוקט מה שתאכל מחר, כמו, ואומר רבי יהושע, זה דומה למן שלקטו בערב שבת. כן? ביום שישי היו לוקטים מן לשבת, בשבת היה אסור ללקוט מן, אז היו לוקטים מהיום למחר, מיום שישי לשבת. כך היו גם לוקטים מיום שני ליום שלישי וכו' וכו'. זאת העמדה
של רבי יהושע. רבי אלעזר המודעי אומר, כדי שלא ילקוט אדם מהיום למחר, כאין מערב שבת לשבת, שנאמר דבר יום ביומו, לא לוקטים מהיום למחר, כל יום לוקטים את האוכל של אותו היום. מי שברא יום, מי שברא את היום, ברא פרנסתו. יש ויכוח בין החכמים, אגב, ויכוח של, על פניו נראה לנו ויכוח מקומי, והיא השאלה, האם בני ישראל לקטו את מנת היום ליום עצמו, זה דברי רבי אלעזר המודעי, ורבי יהושע אומר לנו לא, הם לקטו מהיום למחר. מה המשמעות של הוויכוח הזה? האם היה מידה מסוימת של תכנון? זאת אומרת, צריך לזכור, אמנם המן הזה יורד וזה נס, אנשים לא עובדים ואוכלים, אבל יש איזו חרדה מסוימת שבו העובדה שכל יום אתה מקבל את מנת היום, אין לך שום מרכיב של תכנון, מה אוכל למחר. ורבי יהושע שאומר מהיום למחר, הוא מכניס מרכיב מסוים של תכנון עתידי, לפחות היום אתה יודע שיהיה לך מה לאכול מחר. ואז רבי אלעזר המודעי שמתנגד לו אומר ככה. מכאן היה רבי אלעזר המודעי אומר, כל מי שיש לו מה יאכל היום ואומר מה אוכל למחר, הרי זה מחוסר המנה, הוא אדם לא מאמין. אדם צריך להאמין שהמזון שלו יגיע. שנאמר למען אנסנו, הילך בתורתי אם לא. Okay. המדבר מהווה איזה מודל לחיי אמונה, לפי רבי אלעזר המודעי. אגב, מודל מאוד קיצוני. אם יש לך אוכל היום, ואתה שואל, אתה מפקפק בעובדה שיהיה לך אוכל למחר, אתה מחוסר המונה. המדבר הוא הניסיון, הוא האל מנסה את בני ישראל בניסיון האמונה הזה. עכשיו באה תשובה מאוד מעניינת של רבי יהושע, וכאן אנחנו מתקשרים ונזקקים לשאלת תפיסת התלמוד תורה. רבי יהושע אומר, שנה אדם, שנה למד אדם שתי הלכות בשחרית ושתיים בערבית, ועוסק במלאכתו כל היום. דהיינו, אדם לומד שתי הלכות בבוקר, שתי הלכות בערב, ושאר היום הוא עוסק במלאכתו. מה הכוונה? דואג לפרנסתו, דואג שיהיה לו מה לאכול. האדם הזה מעלים עליו כאילו קיים כל התורה כולה. אדם חייב בצד לימוד התורה לעסוק במלאכה, ולימוד התורה הוא בעצם ערב הבוקר, יומם ולילה, הוא לימוד הלכות בבוקר ובערב. לעומת זאת, בתפיסת רבי אלעזר המודעי, כאן באה מימרה בשם רבי שמעון בן יוחאי. רבי שמעון בן יוחאי אומר, לא ניתנה תורה לדרוש, אלא לאוכלי המן. הכיצד? היה יושב ודורש ולא היה יודע מאיכן אוכל ושותה ומאיכן לובש ומתכסה, אל לא ניתנה תורה לדרוש, אלא לאוכלי המן ושניים להם אוכלי תרומה. אני רוצה להתעכב על הוויכוח הזה בין רבי שמעון בן יוחאי והעמדה של רבי יהושע על השאלה הבאה. האם לימוד תורה, ובמקרה הזה, האם התלמיד חכם לומד התורה, מחייב אותך לפרוש מכל ענייני העולם, להתמסר לתורה כאקט מוחלט של אמונה, להיות כמו אותם אנשים שאכלו את המן, או מה שהוא אומר, שניים להם אוכלי בתרומה הכוונה, או אנשים כמו הכהנים שאחרים מפרנסים אותם. דהיינו, לימוד תורה הוא בעצם עולם שלם בפני עצמו, איזושהי שלמות רוחנית שמתנתקת מהבלי ומטלות העולם ובוטחת באל שיספק את צרכיה, זה רבי שמעון בן יוחאי, או רבי יהושע שחושב שתלמיד חכם בעצם התורה היא חלק אינטגרלי מהחיים, היא מחייבת פרנסה, היא מחייבת עיסוק בענייני העולם. יש פה שאלה מאוד עמוקה על מעמדו של התלמיד חכם ומעמדה של פעולת לימוד התורה. ואני רוצה לדבר על טקסט תלמודי, סיפור די מוכר
וחשוב בספרות התלמוד, שהוא סיפור מכונן של העולם התלמודי, והוא קשור ברבי שמעון בן יוחאי, והוא קשור בשאלה של תפקידו של תלמיד חכם בעולם, ויחסו אל המציאות, יחסו אל המלאכה, יחסו אל העולם. כמובן, כמו שאנחנו יודעים, אחד הדברים המעניינים, היות והתרבות היהודית עדיין מעוצבת על ידי ספרות חז"ל, השאלות האלה הן שאלות שהן רלוונטיות לחיים היהודיים בני זמננו, וכדאי שיעיין בהם. והטקסט שאני רוצה לקרוא ולפרש, טקסט ארוך ומאוד מעניין, אנחנו גם באמצעותו קצת נתקרב לז'אנרים השונים של ספרות חז"ל. אנחנו קראנו מחילתא, עכשיו נקרא טקסט מהתלמוד הבבלי. הטקסט הזה הוא כולו עימות על השאלה הזאת של דמותו של תלמיד חכם. והוא מופיע לנו במסכת שבת, בדף למד ג' עמוד ב', והוא מתחיל כדרכו של התלמוד בהערה אסוציאטיבית, שקשורה בכינוי, בתיאור של אחד מן החכמים, שתואר רבי יהודה בר אילאי, שהוזכר בסוגיה לפני זה, הוא תואר כראש המדברים בכל מקום. יש, הנה, כינוי לאחד החכמים, בכל מקום הוא המדבר ראשון. והתלמוד שואל, כדרכו, מתקשר באופן אסוציאטיבי לאמירה קודמת, הוא שואל, ועמי קראו לי ראש המדברים בכל מקום? מדוע קראו לרבי יהודה בר אילאי ראש המדברים בכל מקום? ומתחיל סיפור מאוד ארוך, שהגיבור שלו הוא רב שמעון בר יוחאי, ושעניינו הדמות האידיאלית של תלמיד חכם בתפקידו בעולם. דייתווי רבי יהודה ורבי יוסי ורבי שמעון, שלושה מגדולי תלמידי החכמים בדור שאחרי מרד בר כוכבא. מרד בר כוכבא מתחולל ב-132 עד 134, יש לנו שנתיים של מרידה, שראשיתה הייתה מאוד מוצלחת וסופה הביאה לחורבן על היישוב היהודי, שהמשקל שלו עבר לגליל. אלה שלושה תלמידי חכמים מתלמידיו של רבי עקיבא, שהיה קשור גם במרד, ששרדו את המרד, ואלו שלושה תלמידי חכמים שיושבים יחד, והם משוחחים על הרומאים. ויתיב חוץ מהם, גם יושב איתם, יהודה בן גרים, אדם רביעי שנקרא יהודה בן גרים, שגם לא יהיה תפקיד בסיפור, יושבים שלושה חכמים ויהודה בן גרים. פתח רבי יהודה ואמר, כמה נעים מעשיהם של אומה זו. תקנו שווקים, תקנו קשרים, תקנו מרחצאות. הוא אומר, רבי יהודה, תראה, אנחנו מסתכלים על הרומאים, מעשיהם נעים. זה אומה עם ציוויליזציה חזקה, היא מתקנת עולם, היא בונה. כן? מזכיר לנו קצת יחס אוהד של נשים לאימפריה הבריטית גם. כן? כוחות אימפריאליים שנראים בעיני הנתינים, פה אנחנו מדברים על נתינים, ככוחות שמביאים איזושהי קדמה, איזשהו תיקון. רבי יוסי שתק. רבי יוסי העדיף לא להגיב בכלל לעניין. נענה רבי שמעון בן יוחאי ואמר, כל מה שתקנו, לא תקנו אלא לצורך עצמם. תקנו שווקים להושיב בהם זונות, מחצאות לעדן בהם את עצמם, גשרים ליטול מהם מכס. באמת רבי שמעון בן יוחאי אומר, זה הכוח הרומי הזה הוא בעצם כוח מנצל, כוח אימפריאלי שבא לנצל את היישוב, והם בונים קשרים כדי לגבות מיסים, והם בונים שווקים בשביל צורכי הגוף שלהם ומרחצאות. אנחנו רואים דבר מאוד מעניין שרואים אותו בספרות החכמים גם בהקשרים אחרים, שבין יתר המחלוקות שקיימות בעולם החכמים זה היחס שלהם אל הרומאים. ואנחנו רואים
בין רבי יהודה לרבי שמעון בר יוחאי הבדל מאוד מאוד עמוק. בר יוחאי הוא מאוד עוין לעולם הרומאי. הלך יהודה בן גרים, האיש הרביעי שיושב איתם, וסיפר דבריהם ונשמעו למלכות. אמרו, רבי יהודה בן גרים הלך וסיפר מה שנאמר שם. זאת הייתה אמורה להיות שיחה דיסקרטית, אבל הדברים נשמעו. אמרו, הרומאים כשהם שמעו את זה, יהודה שאילה יתעלה, יהודה ששיבח אותנו יתעלה, ונכן הוא נהיה ראש המדברים בכל מקום. יוסי ששתק יגלה לציפורי, כן? יוסי ששתק, שלא אמר כלום, הוא חשוד קצת עלינו שהוא לא אמר כלום, יגלה לציפורי. שמעון שגינה יהרג. על שמעון הוציאו גזר דין מוות, לפחות לפי הסיפור, וגזר הדין המוות קשור בעובדה שהיחס העוין שלו אל הרומאים עלול להוות סיכון. כאן מתחיל הסיפור התלמודי, עובר לארמית. זה מתרחש בהרבה סיפורים, שיש לנו מעבר מהעברית לארמית, אנחנו מבינים שיש פה עריכה, ומתחיל הסיפור בארמית שמתחיל לספר על קורותיו של שמעון בר יוחאי אחרי שהוא בעצם הפך למבוקש. אזל הוא וברי תשו בית מדרשה. הלכו, הלך הוא ובנו והסתתרו בבית המדרש. כל יומה, כל יום, הווה מייטה להו דוויטו ריפטה וקוזה דמיה וקרחי. כל יום דוויטו, אשתו של רבי שמעון בר יוחאי, הייתה מביאה להם כד מים, פת לחם, והם היו ניזונים מהמים והלחם שהאישה הייתה מביאה. זאת אומרת, רבי שמעון בר יוחאי ובנו הסתתרו בבית המדרש, האישה היא הקשר ביניהם לבין העולם החיצוני, מביאה להם אוכל וכך הם מתקיימים. כי תקיף גזרתה, כשהגזרות תקפו, כשהתחזקו החיפושים, עכשיו מגיע משפט שהוא גם מצוי בספרות התלמוד, לעתים משפט מיסוגניסטי, משפט אנטי נשי. אמר לי לברי, אמר לו לבנו, שמעון בר יוחאי אמר לבנו, נשים דעתם קלה עליהם, דילמה מצער עלה ומגלי עלן. הוא אומר לו, רבי שמעון בן יוחאי, הנשים, אישה לא תחזיק מעמד בתנאים של לחץ, נשים דעתם קלה, זה דעה קדומה על נשים שמצויה בתלמוד, ויענו אותה, והיא תגלה איפה אנחנו מתחבאים. אז לו תשו במערתה, הלכו והסתתרו במערה. כן? אגב, מכאן תבוא המיתולוגיה, הסיפורים המיתיים סביב המערה של רבי שמעון בר יוחאי, זה אחד המקורות של המערה החשובה הזאת. הם הלכו והסתתרו במערה. התרחש ניסה, התרחש להם נס, איברה להו חרובה ואינה דמיה. נברא לכבודם חרוב, ויצא, בקע שם, פרץ שם, נבע שם, מעיין של מים, והם והבו משלחו מניו, הם הורידו את הפקודים שלהם, הבו יתווי עד צווריו בחלה, היו יושבים עד צווריו בחול, כולי יומה גרסי בעידן צלויי לבשו, מכסו ומצלו, ועדרו משלחו מניו, כהיכה דלא ליבלו. ראינו, אני רוצה להתעכב שם הקנייה לציור הזה. רבי שמעון בן יוחאי שיושבים במערה, הוא ובנו, יושבים שם שני האנשים האלה, הם מורידים את הבגדים שלהם, תומנים את עצמם בחול עד הצוואר, בשעת התפילה הם צריכים לצאת, והם לובשים את הבגדים, מתפללים וחוזרים, מתפשטים ויושבים בחול ועוסקים בתורה. אני רוצה לדבר, זה ציור מדהים, כן? יש פה שני אנשים במערה, מי שמסתכל עליהם מבחוץ רואה ראשים מחוץ לחול, מה הראשים האלה עושים, עוסקים בתורה. נגיד ככה, מבחינת הדימוי של תורה, יש פה איזשהו מקום אידיאלי, מקום שבו תלמיד חכם לא קיים בגוף, הוא נמצא מנותק מן העולם באיזושהי מערה,
ושם הוא עוסק בתורה באופן אידיאלי עם בנו. הרומאים אמנם רדפו אחריהם, אבל הם הכניסו את עצמם למין מצב רוחני עילאי. אנחנו נראה שמכאן המספר מתחיל לעסוק בשאלה של מקומה של סוג הקיום הזה של תלמידי חכמים נטולי גוף במערה, ראשים מדברים, באנגלית אומרים talking heads, כן, ראשים מדברים, הם רק רוח, רק לימוד. איתבו טרייסה שני במערתה. האנשים האלה יושבים 12 שנים במערו. עתה אליהו, תקופה ארוכה, בא אליהו וקם הפיתחה למערתה. בא אליהו ועמד נעמד על פתח המערה. אמר, מן לא די לבר יוחאי דמית קיסר ובטיל גזרתה. אומר אליהו, מי יודע לשמעון בר יוחאי שהקיסר מת והגזרה בטלה. אגב, רואים בעצם ששמעון בר יוחאי ובנו כבר לא התעניינו בשאלה אם מחפשים אותם, אם הגזרה בטלה, הם כמו החייל היפני שמצאו בג'ונגל שלא ידע שמלחמת העולם השנייה הסתיימה כמה שנים אחרי מלחמת העולם. הם יושבים שם במערה, עוסקים בעניינים שלהם. אליהו הנביא מופיע, אליהו הנביא מופיע בכל מיני סיפורים, הוא מופיע ואומר, מי יודע להם שבעצם יכולים לצאת? ואז הם יוצאים מהמערה ומתרחשת דרמה שלמה. נפקו, יצאו, חזו אינשי דקקרבי וזרי, ראו אנשים חורשים וזורים, כן? עוסקים בעסקי העולם. אמר, מניחים חיי עולם, הם אמרו, מניחים חיי עולם, מניחים את חיי הנצח, חיי עולם זה ביטוי לתורה, ועוסקים בחיי שעה, עוסקים בחולף. כל מקום שנותנים עיניהם מיד נשרף. יצתה בת קול ואמרה להם, להחריב עולמי יצאתם, חזרו למערתכם. פה קורה דבר מעניין, האנשים האלה, שמעון בן יוחאי ובנו, יוצאים מהמערה, פוגשים אנשים שעוסקים בחומר, חורשים, זורים, והם מגיילים איזה יחס עוין למציאות הזו. הוא אומר, תראו את האנשים האלה, שבמקום לעסוק בחיי עולם, בחיי הנצח, להסתפק באיזשהו קיום מזערי של מים וחרובים, ולשבת נטולי גוף עוסקים בתורה, עוזבים את חיי העולם ועוסקים בחולף, בחומרי, ובכל מקום שהם היו נותנים את עיניהם בו היה נשרף, מרוב עוינות האנשים האלה בעצם הפכו, אם נרצה, למפגעים סביבתיים. כן? בכל מקום שקשור בהוויה שמחוץ לתורה שלהם הם היו הורסים. עכשיו יוצאת בת הכל. ואומרת, להחריב עולמי יצאתם, חזרו למערתכם. יוצאת בת קול שמימית, ואומרת להם, אתם רוצים להחריב את העולם שלי? תחזרו למערה. פה אנחנו רואים שהמספר כבר יש לו עמדה אחרת מהעמדה של רבי שמעון בר יוחאי והבן שלו. הוא אומר, מה שאתם קוראים, לדבר שאתם קוראים חיי שעה, הדבר הזה, החולף הזה, הוא בעצם עולמו של הקדוש ברוך הוא. עולמי. והאל, הקדוש ברוך הוא, באמצעות הבת קול, שולח אותם בחזרה למערה. אזלו, איתיבו, טרייסר ירחי שטה. הלכו וישבו במערה 12 חודשים. אמרי, נאמר למה הם ישבו 12 חודשים, משפט רשעים בגיהנום י"ב חודש. בשביל מה הם הולכים, חוזרים למערה, יושבים 12 חודשים? כי הגיהנום, משפט של הרשעים, הם כבר רשעים, הוא דינם, הוא לשבת ולענה 12 חודש עד שמשחררים אותם. זה דבר מאוד מעניין מבחינת המספר. שוב אנחנו רואים שהמספר רואה את התפיסה שלהם של המערה קיום נצחי, מין חזרה לעדן, מין חזרה אל הרוח, מבחינת המספר זה הגיהנום. יש פה תפיסה אחרת, אנחנו רואים כבר שמתחיל להתרקם איזשהו מאבק על השאלה מה הם תלמידי חכמים ומהו תלמוד תורה.
עכשיו הם יוצאים פעם שנייה מהמערה. יצתה בת קול ואמרה, צאו ממערתכם, תצאו. נפקו, יצאו. כל אחד אבא מחי רבי אלעזר, אבא מסי רבי שמעון. בכל מקום שרבי אלעזר, שזה הבן של רבי שמעון אומר יוחאי, היה הורס, היה מחריב, רבי שמעון היה מתקן, מרפא, מקיים. זאת אומרת, הבן עדיין היה בעמדה הרדיקלית הקודמת שלו, ולא יכל להסתדר ולהתיישב עם העולם, האבא כבר התרכך כלפי העולם. עכשיו קורה רגע מאוד מעניין במהפך ששני האנשים האלה עוברים. בעדי פניה דמעלי שבתא, לפני כניסת השבת. חזו ההוא סבא, ראו זקן אחד, דהב ענקי פרי מדני אסה. הוא היה החזיק שני ענפים של הדסים. הדס היה, כמו שהיום מביאים פרחים הביתה לשבת, הדס היה ענף שמתקשטים בו, מתנאים בו לקראת שבת, והאיש הזה היה לו, היו לו שני ענפי הדס, ורהיט בין השמשות, הוא היה רץ בין השמשות. אמרו ליאני למלך, שאלו אותו, בשביל מה יש לך את שני ענפי הדסים האלה? אמר לו, לכבוד שבת. הוא אמר, הדסים האלה באים לכבוד שבת, ותסגל לך בחד. מדוע יש לך שניים, למה אחד לא מספיק לך? אחד כנגד זכור, ואחד כנגד שמור. כן, יש, בתורה יש שני מצוות, יש שני זכורים של ערך השבת. אחד זה שמור את יום השבת לקודשו, השני זה זכור את יום השבת. זאת אומרת, אני מביא כנגד כל ציווי, אני מביא הדס מרוב אהבת השבת. אמר לי לברי, אחרי שהוא רואה את הזקן הזה, אוי, אמר ללברי, חזה כמה חביבים מצוות על ישראל, יתיב דעתיו, נחה דעתה. אני רוצה לתעכב על הרגע הזה, זה רגע מאוד מעניין. הם רואים, הם יוצאים אל העולם, העולם שבתחילה הם מאוד התנגדו לו, שהם חשבו שהמערה היא הקיום האידיאלי. וכשהם יוצאים הם רואים אדם שעוסק בקדושת השבת, מכבד את השבת. והם מגלים נחה דעתם, כי הם מגלים שגם בחול יש קדושה. אגב, אצלם במערה לא הייתה שבת, הם היו ביום שכולו שבת, הם הרי לא עסקו במלאכה. לא היה שום הבדל בין קודש לחול. פה הם רואים שיש איזו קדושה בחול, ובעצם מתחיל פה אימות או הנגדה לעולם שלהם, בצורה מאוד עמוקה, כי בעולם שלהם, בתפיסת התורה שלהם, בעצם עניין התורה ועניין בית המדרש והמערה הוא להתרחק מן ההוויה ולפרוש ממנה. אבל הרעיון של השבת וכל הרעיון של פעילות המצוות היא מוכוונת אל העולם, היא תלויה בזה שיש חול ושאפשר לקדש אותו, שיש קדושה בתוכו. דיינו, האימות כבר, אם אני אנסח את האימות שהולך ומתגבש כאן, האימות הוא כזה. האם בית המדרש, האם העיסוק בתורה, הוא עולם בלי חלונות, עולם שמוכוון כלפי עצמו, שמכונס בעצמו כאיזה מין מקום טהרה של רוח מחוץ לעולם, או שעניינו הוא בקידוש העולם? האם הלימוד הוא יצירת, נגיד בלשוננו, יצירת אליטה משרתת. אנשים באים לבית המדרש, מתמלאים שם, מבינים יותר דברים, והם פונים החוצה לפעול בעולם, כמו בתפיסה של רבי שמעון בר יוחאי, ובנו, התורה אמורה להגן עליהם. אגב, אנחנו אנשים שעוסקים במדעי הרוח באקדמיה, ושואלים את עצמנו, מה התפקיד למשל של לימוד פילוסופיה? לימוד מדעי הרוח, לימוד, אפילו לימוד מדעי הטבע, מתמטיקה. יש כאלה שיגידו, כן, בכל ההוויה הזאת מסביב יום עשר, כל ההוויה הזאת על השקר שבה, על השחיתות שבה, הנה יש איזשהו מקום טהור, נקי, שבו יש פנאי. זה מין תפיסה מסוימת של אקט הלימוד, אגב, שאי אפשר לזלזל בה, יש לה הרבה עוצמה.
וכך הבינו רבי שמעון בן יוחאי ובנו את עניין תלמוד התורה, החזרה אל המערה. ואנחנו רואים שהמספר מתנגד לתפיסה הזאת. למערה שלהם הוא קורא גיהנום, למה שהם קראו חיי השעה של העולם הוא קורא עולמו של הקדוש ברוך הוא. והאופן שבו שניהם עוברים איזושהי תפנית, זה דרך המפגש שלהם עם רעיון השבת. כי רעיון השבת הוא קדושה בתוך החול. עכשיו, הסיפור הזה נמשך, אני מתעכב עליו עד סופו, כי הוא סיפור מרתק שמגלה פרובלמטיקה פנימית בעולם של החכמים שתמשיך ללוות את התרבות היהודית לדורותיה. ולאן הם מגיעים? הם מגיעים לבית המרחץ. כן? אני חושב שאחרי 13 שנים בחול, כדאי להגיע לבית המרחץ, ובאמת לשם הם מגיעים. שמע רבי פנחס בן יאיר חתני, חתנו של רבי שמעון בן יוחאי, פנחס בן יאיר, שומע שהם יצאו מהמערה. ונפק לאפה, יוצא לפניו, יוצא לקבל את פניו. איילה לבי בניה, הוא מכניס אותם, בי בניה זה בית המרחץ. אבא כאריך לילה ביסרי, הוא היה מעשה את בשרו, הבשר היבש. חזי דהווה בי פילי בגופי, הוא ראה סדקים בגוף, סדקים מהיובש. הווה קבחי, הוא היה בוכה, וכנטרו דמעת עיני וכמצב חלי. היו הדמעות, פנחס בן יאיר, הדמעות היו נושרות מעיניו, והדמעה מלוכה הייתה מחיבה בסדק, תיאור מאוד חזק, והיה, שמעון בן יוחאי היה צווח מכאב, כן? יש פה איזו תמונה, הייתי אומר, של הגוף, הגוף של הלמדן, ומצבו אחרי כל השנים האלה של הפרישה מהעולם. והוא נכנס לבית המרחץ, והוא מתחיל לטפל בגוף שלו. והוא אומר לו, אמר לו, אוי לי שראיתיך בכך. הוא אומר לו, זה נורא איך שאתה נראה, פנחס בן יאיר שמטפל בשמעון בר יוחאי. אמר לו, אשריך שראיתני בכך. וטוב שראיתי אותי כך. שאלמלא לא ראיתני בכך, לא מצאת בי כך. דמעיקרא כי אבא מקשי רבי שמעון בן יוחאי קושייה, אבא מפרק לי רבי פנחס בן יאיר, תריסר פירוקי. לסוף כי אבא מקשי רבי פנחס בן יאיר קושייה, אבא מפרק לי רבי שמעון בן יוחאי 24 פירוקי. זאת אומרת, הוא אומר, שמעון בן יוחאי אומר לו, תראה, העובדה שאני נראה במצב הזה לא צריכה לגרום לך צער, כי העובדה הזאת הביאה אותי למי שאני, דהיינו, התקדמתי בלימוד שלי. באמת, שמעון בן יוחאי אומר, אני לא מצטער על השנים שהייתי שם. עכשיו מגיע רגע, אני חושב שאולי רגע המרכזי של הסיפור הזה, של התמורה הפנימית של שמעון בן יוחאי ובנו עוברים. ואחרי ששמעון בן יוחאי יוצא מהמרחץ, הוא ראה את השבת, דעתו התיישבה, הוא רוצה לעשות משהו. הוא אומר ככה, הואיל ויתרחיש ניסה, איזיל עד כאן מילתא. הוא אומר את הדבר הבא, היות והתרחש לנו נס, קיבלנו משהו. היה שם מעיין וחרוב. בואו נתקן משהו בעולם. ההרגשה הזאת פה שהתלמיד חכם צריך להחזיר, צריך להחזיר לעולם על השנים האלה שבו אפשרו לו, בוא נגיד במונחים של היום, הייתה לו איזושהי מלגת קיום שאפשרה לו להתפתח. זאת אומרת, בואו נתקן משהו בעולם. איך הוא יודע שצריך לתקן משהו בעולם? בכתיב, בגלל שנאמר, ויבוא יעקב שלם, זה חלק מהסיפור המקראי, על יעקב שחוזר שלם מהגולה, חוזר לארץ שלם, ואמר רב, שלם בגופו, שלם בממונו, שלם בתורתו, יעקב חזר שלם, ויחן את פני העיר,
במובן הפשוט של הפסוק, יעקב חונה בפני העיר, לפני העיר. אבל חכמים דורשים ויחן, הכוונה שהוא חנן, שהוא נתן לעיר משהו. אמר רב, מה הוא נתן? מטבע תיקן להם. שמואל אמר, שווקים תיקן להם. ורבי יוחנן אמר, מרחצאות תיקן להם. אגב, כל התיקונים האלה שיעקב עושה לטובת העיר, יעקב בונה, שווקים, מרחצאות, מטבע, אלה התיקונים אגב שהרומאים, שעליהם דנו בתחילת הסיפור, עשו. ופה אנחנו רואים הפועל לתקן חוזר, והוא מתחיל לשמש תפקיד, אגב, יהיה לו תפקיד בתולדות המחשבה היהודית שעוד נעסוק בו בהמשך, לתקן. אז הנה, יעקב שהוא מודל לחיקוי, מתקן משהו בעיר, הוא פועל, הוא כוח מיישב. והוא פועל במובן מסוים כמו הרומאים, ושמעון בר יוחאי אומר, גם אני רוצה לעשות משהו לטובת העולם. פה אנחנו רואים תלמידי חכמים שהיו במערה ובהתחלה רצו להחריב כל דבר בעולם, כי זה חיי שעה, עברו איזה מפנה פנימי. הם מבינים שהערך של התלמוד תורה הוא היכולת עכשיו לשנות משהו בעולם, לשפר אותו, לעשות אותו יותר טוב. אמר איקה מילתא דבאי לתיקונה, עכשיו הוא שואל, האם יש משהו שאנחנו יכולים לתקן? עכשיו כמובן יש בעיה, האם תלמידי חכמים שיושבים 13 שנה בחול, יודעים משהו, יודעים לבנות קשרים, אבל אנחנו רואים שהם כן יכולים לעשות משהו. אמרו לה, איקה דוכתא דאית בה ספק תומה, יש מקום שיש בו ספק תומה, דהיינו מקום שאנחנו לא יודעים אם קברו בו, אם יש בו קברים, אגב, לזה יש משמעות הלכתית, כי במקום שיש בו ספק תומה, כהנים לא יכולים לעבור, ואית לאוצרה לכהנים לעקופי, הכהנים צריכים לעקוף את האזור הזה, כי הם לא יכולים לעבור בו משום שיש ספק תומה. הם אומרים לו, אתה רוצה לתקן משהו? בוא תטפל בבעיה הזאת. אתה הרי לא יכול לסלול כבישים, לבנות דרכים, לתקן קשרים. תסדר דרך, תפתור בעיה הלכתית שנוצרה. אמר, עכשיו שמעון בר יוחאי באמת יוזם, אמר, איקה אינש דידה דהתחזק כי אך התארה, אם יש לנו איזושהי עדות שמישהו נהג בתארה במקומות האלה כך שאולי תהיה לנו עדות שנוכל להכשיר את זה, אמר להוא סבא, מופיע איזשהו עד זקן ואומר, כאן קיצץ בן זכאי תורמוסי תרומה. במקום הזה, בן זכאי, יוחנן בן זכאי, ישב וטיפל בתורמוסי תרומה, בפירות תרומה, ואנחנו יודעים שתרומה אפשר לעשות רק במקום שאינו תמר, רק במקום שהוא טהור, ואפשר להסתמך עליו ולהתחיל להכשיר את התנועה במקום הזה לכהנים. עבד יונה מיחל. שמעון בר יוחאי גם מתחיל לטהר את המקום. כל אחד דאב הקשי תארי, וכל אחד דאב הרפי ציני. כל מקום בקרקע שהיה קשה, הוא טיהר אותו, וכל אדמה שהייתה תחוכה, ערפה, הוא הבין שיכול להיות שכאן קברו, והוא סימן אותו כמקום תמי. דיינו, מה עושה רבי שמעון בר יוחאי כדי לתקן משהו בעולם? הוא בתוך אזור שהיה כולו ספק תומה, הוא מייצר איזה מעבר שהוא ברור שהוא טהור, הנה הוא תיקן דרך לכהנים. עכשיו מגיע סוף הסיפור, רגע שיש בו את אחד המשפטים שהיותר אהובים עליי בתלמוד, אני חושב שהוא מראה הרבה על החוכמה או ההתבוננות האירונית של תלמידי חכמים על עצמם. אמר ההוא סבא, עכשיו מופיע אותו זקן שהעיד שבן זכאי שם תיהר, אמר ההוא סבא, תיהר בן יוחאי בית הקברות. הוא מתחיל ויכוח. בא, מגיע אותו זקן ואומר, כל מה שהתיר פה בן יוחאי לכהנים לעבור, זה בעצם בית קברות, אי אפשר לעבור בו. זה פסק מתירני מדי, פסול וכולי, אנחנו מכירים את התופעה הזאת. איגף אותו לחומרה. עכשיו, שמעון בן יוחאי אומר לו משהו. אמר לו, אלמלא היית עמנו, אם לא היית איתנו, ישבת איתנו בדיון הזה לטהר, אז זה בסדר, יפה אתה אומר.
ואפילו היית עמנו ולא נמנית עמנו, גם אם היית איתנו ולא הסכמת איתנו, יפה אתה אומר, זה בסדר שאתה מתווכח. עכשיו שהיית עמנו ונמנית עמנו, אתה הרי היית איתנו כשדנו בזה, ולא רק זה, גם הסכמת, נמנית איתנו. יאמרו זונות מפרקסות זו את זו, תלמידי חכמים לו כל שכן, משפט מאוד מעניין. מה הוא אומר לו? אומר לו את הדבר הבא. זונות מפרקסות זו את זו. חזרנו לזונות שהוזכרו בתחילת הסיפור, שהרומאים בנו שווקים להוסיף בהם זונות. זונות מפרקסות זו את זו, הכוונה זונות מקשטות אחת את השנייה. למרות אגב שיש להם תחרות על, על הקליינטים. אבל יש סולידריות. בין זונות יש סולידריות. הן יודעות לקשט אחת את השנייה. תראה איך תלמידי חכמים מתנהגים אחד לשני. כן? יש פה איזה אירוניה. הנה האדם שהיה במערה, אדם שהתרחק מן העולם לגמרי, שבז לעולם, אומר, אתה יודע מה, תלמידי חכמים יכולים ללמוד לכאורה מהדבר הכי הפוך להם, וזה הזונות. וזה נקרא סולידריות, כן? אגב, זה דבר מעניין לאנשים שעוסקים בלימוד, לזכור את הדבר הזה, כן? זונות מפרקסות זו את זה. ותלמידי חכמים לא כל שכן. מגיע סוף הסיפור. יהב בעיני, עיני ונח נפשי. נתן בו עיניו, שמעון בר יוחאי נותן עיניו בסבא הזה, ונח נפשי. הוא נפטר, הוא מת. אנחנו רואים שעדיין יש משהו קטלני, הרסני בשמעון בר יוחאי. נפק לשוקה, כאן הוא יוצא כבר לשוק, לשוק שהרומאים בנו. חזיה ליהודה בן גרים, הוא פוגש את האדם הרביעי שהיה שם, שהלשין עליהם לשלטונות. אמר, עדיין יש לזה בעולם, זה נמצא בעולם. נתן בו עיניו ועשהו גל עצמות. נתן בו את עיניו, האיש הזה מת כולו, מת, אני הפך לגל עצמות, כאן נגמר הסיפור. אני רוצה לחזור ולעיין בסיפור הזה, כי הסיפור הזה בעצם הוא כולו מתח מאוד עמוק בין החכמים, בינם לבין עצמם, על השאלה מי הם ומה תפקידם בעולם ומהו תלמוד תורה. הוא מתחיל בתפיסה. תפיסה שראינו אותה מתבטאת במחילתא, במדרש שקראנו קודם. תורה ניתנה לאוכלי עמם. האידיאל של תלמוד תורה זה קיום נפרד, פרוש במערה, בלי נטל העולם, למצוא איזשהו אזור, איזשהו מרחב מקודש ונפרד משחיתות וזוהמת העולם. מה שהם קוראים חיי שם. זה תלמוד תורה. והגיבור של העמדה הזאת זה שמעון בן יוחאי. ואנחנו רואים שם מספר שהוא מתנגד לעמדה הזאת, רוצה לעשות קונברסיה, רוצה לשנות את שמעון בן יוחאי, רוצה לייצר תפקיד אחר או תפיסה אחרת חלופית לרעיון הזה של תלמיד חכם ותלמוד תורה. והוא מתחיל, והציר של השינוי עובר דרך כמה נקודות בסיפור שאני רוצה להתעכב עליהם ולהדגיש. הדבר הראשון זה שהמערה היא כבר לא המרחב של הנצח, היא הגיהנום. המקום הזה שהוא מופרד הוא המקום הפחות, זה דבר ראשון. בת הקול שיוצאת, השמימית, קוראת לעולם ששמעון בן יוחאי זלזל בו עולמי, עולמו של הקדוש ברוך הוא, כאן ועכשיו. רגע מאוד חשוב נוסף בסיפור ביצירת המפנה זה המושג של המצוות והשבת, כי השבת היא אוריינטציה אל העולם, היא בתוך החול. יש שישה ימי מלאכה ויום של שביתה, יום של שבת. המצוות, זה כמובן השאלה, אם יש מצוות, הרי כשלומדים תורה, מה לומדים? לומדים איך עושים נכון, איך עובדים בעולם, איך מקדשים את העולם. ואז מגיע הרגע, אולי הרגע המרכזי, שבו תפקידו של התלמיד חכם זה לא לפרוש, אלא לתקן. ושמעון בן יוחאי מתקן בעולם. כן. יש לנו, הוא יוצא מהמערה, אגב, זה ברור, נראה לי שהמספר שלנו יודע את משל המערה של אפלטון, כן? יש לנו מערות שונות בתולדות הפילוסופיה, המערה של אפלטון בספר המדינה, שבו הפילוסוף יוצא מן המערה החוצה, אל האור, אל הדעת,
פה הוא הופך את זה. יש לנו גם את המערה של זרטוסטרה, בכה אמר זרטוסטרה של ניטשה. מערה זה, זה איזה מין טופוס אנושי, דמיון אנושי למקום האחר, ומוציאים את שמעון בן יוחאי מן המערה לתקן, לעשות, לחולל משהו בעולם. מה יכול תלמיד חכם לחולל משהו בעולם? לתקן, לייצר דרך במקום שהוא היה בו ספק תומה לכהנים. אנחנו רואים, אם כך, שבין החכמים מתקיים ויכוח עמוק על ההגדרה העצמית שלהם ועל המשמעות של ערכים שמאפיינים אותם כחכמים, ועל השאלה, אם הייתי אומר, השאלה אם בית המדרש יש לו חלונות או אין לו חלונות, מה תפקיד. והוויכוח הזה בעצם מלווה וילווה את העולם היהודי בהקשרים שונים, עולם שכבר מפנים את המהפכה של חז"ל, מפנים את הערכים האלה של תלמוד תורה ותלמידי חכמים, ומתחיל להתגושש על המשמעות שלהם.